אתם בתור בסופר, כשאוי לא, מישהו מתעטש עליכם. וירוס השפעת נשאב לתוך הריאות שלכם ונוחת על תא בדופן דרכי הנשימה שלכם. כל יצור חי בכדור הארץ עשוי מתאים, מהבקטריה החד-תאית הקטנה ביותר ללוויתן הכחול הענק ועד אליכם. כל תא בגופכם מוקף בממברנת תא, שכבה עבה וגמישה שעשויה משומנים וחלבונים, המקיפה ומגנה על החלקים הפנימיים. זוהי ממברנה חדירה למחצה, כלומר היא מאפשרת לדברים מסוימים לעבור דרכה ולצאת, אבל היא חוסמת דברים אחרים. ממברנת התא מכוסה בבליטות זעירות. לכולן יש תפקיד, כמו לעזור לתא להיצמד לשכנו, או להיקשר לחומרים מזינים שהתא זקוק להם. לתאים של חיות וצמחים יש ממברנות תאיות, רק לתאים של צמחים יש מעטפת תא, שעשויה מתאית קשיחה שנותנת לצמח את המבנה שלו. הווירוס שעבר בזמן ההתעטשות לריאות שלכם הוא חמקמק. הוא מתחזה לחבר, ונצמד לבליטה שעל ממברנת התא, והתא מכניס אותו פנימה דרך ממברנת התא. כשהווירוס נכנס פנימה, התא מבין את הטעות שלו. אויב נמצא בפנים. אנזימים מיוחדים מגיעים לזירה וחותכים את הווירוס לחתיכות. אז הם שולחים את אחת החתיכות חזרה דרך ממברנת התא, שם התא מציג את החתיכה כדי להזהיר תאים שכנים מהפולש. תא סמוך רואה את האזהרה, ומיד נכנס לפעולה. הוא צריך ליצור נוגדנים, חלבונים שיתקפו וירגו את הווירוס הפולש. התהליך הזה מתחיל בגרעין. הגרעין מכיל את ה-DNA שלנו, תרשים שאומר לתאים שלנו איך ליצור את כל מה שהגוף שלנו צריך כדי לפעול. חלק מסוים ב-DNA מכיל הוראות שאומרות לתאים שלנו איך ליצור נוגדנים. אנזימים בגרעין מוצאים את החלק המתאים ב-DNA, ואז יוצרים העתק של ההוראות האלו שנקראות RNA שליח. ה-RNA השליח יוצא מהגרעין כדי לבצע את ההוראות. ה-RNA השליח עובר לריבוזום. יכולים להיות עד 10 מיליון ריבוזומים בתא אנושי אחד, כולם מחוברים למבנה דמוי סרט שנקרא רשתית תוך פלזמית. הריבוזום קורא את ההוראות מהגרעין. הוא לוקח חומצות אמינו ומחבר אותן יחד אחת-אחת, ויוצר חלבון נוגדני שילחם בווירוס. אבל לפני שהוא יכול לעשות את זה, הנוגדן צריך לצאת מהתא. הנוגדן נע לכיוון מערכת הגולג'י. כאן הוא נארז למשלוח אל מחוץ לתא. עטוף בבועה עשויה מאותו חומר כמו של ממברנת התא, מערכת הגולג'י גם נותנת לנוגדן הוראות, ואומרת לו איך להגיע לקצה של התא. כשהנוגדן מגיע לשם, הבועה שעוטפת את הנוגדן מתאחדת עם ממברנת התא. התא פולט את הנוגדן, והוא יוצא לאתר את הווירוס. חלקי הבועה שנשארו התפרקו על ידי הליזוזומים של התא, והחלקים הם מוחזרים שוב ושוב. מאיפה התא קיבל את האנרגיה לעשות את כל זה? זה התפקיד של המיטוכונדריון. כדי ליצור אנרגיה, המיטוכונדריון לוקח חמצן. זו הסיבה היחידה שאנחנו נושמים אותו. הוא מוסיף אלקטרונים מהאוכל שאנחנו אוכלים כדי ליצור מולקולות מים. התהליך יוצר גם מולקולה עם אנרגיה גבוהה שנקראת ATP, שבה התא משתמש כדי להפעיל את כל החלקים שלו. תאי צמחים יוצרים אנרגיה בדרך אחרת. יש להם כלורופלסטים שמשלבים פחמן דו-חמצני ומים עם אנרגיה מאור השמש כדי ליצור חמצן וסוכר, צורה של אנרגיה כימית. כל החלקים של התא צריכים לעבוד יחדיו כדי לשמור שהדברים יעבדו בצורה חלקה, וכל התאים בגופכם צריכים לעבוד יחדיו כדי שאתם תעבדו בצורה חלקה. זה הרבה מאוד תאים. מדענים חושבים שיש בערך 37 טריליון חלקים. הרשמו לערוץ כדי לא לפספס אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.